שלום, כאן כוכב השביט, וגם אני סובלת מילד מתנחל בסלון. עשרות אלפי הורים מתמודדים מדי יום ביומו עם ילד שהקים בסלון מאחז מעלה פרזיט. משאיר אחריו תערוכת כלים מטונפים וריח קבוע של דודורנט שנלחם בזיעה ומפסיד. זאת בדיוק הסיבה שהקמתי את הקהילה של עוף גוזל החדר. אל תגידו לי זה לא יקרה. הקדימו תרופה למכה והתחברו עד היום לסיבים של בזק, והילד יעזוב לחדר, כי יהיה וי-פיי בכל הבית. להעלאת המודעות לסכנה, העלו בטיק-טוק את הסימן שלנו, עוף גוזל החדר. אני מצטער, אני פשוט... אפשר טיפה שתעשו את זה יותר בשקט? אני אצלם טיק-טוק, סליחה, סורי, ממש סורי. סורי, סורי. אפשר פשוט... טיק-טוק. עוף גוזל החדר.